ביסמן המסיח. אז יהיו אותה רבותיי, ליאור שולמן והמסיח! הסיפור הבא זה הלחם, על ילדי ההפיכה. אנחנו רוצים לעשות שינוי מהותי, שינוי רוחני, והכל מתחיל אצלכם, וכאן ועכשיו. Let's him it, הרפה. השמש בשמיים רוטה, היו שורפים לי את הפיר כמו לרצות בשחר, טיפה של דברים תהיה נגד עולגת וצורקת. היי, זמן להתעורר, תפסיק לשבת על הצחר. המצב מצליח, מחניק בבניחה, מצליח, מציח מתוך עשן השיח, אני מריע אביר של קדושה מתוך צלקת תחושה, יש תחושה שמישהו קרום בחד עקיח, מצליח תשתלט על הצבחים החשובות, ושמור לגבורה והיה לתרובות. Hashtag, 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 hash
שאני כאן.